ידעתי שאני הולך לשלם מחירים. ידעתי מראש שאני הולך לשלם מחירים. לא מעט לילות לא ישנתי בלילה, חלקם גם מתוך ההטרדה למתלוננות, חלקם גם מתוך ההטרדה לארגון. 4 חודשים אחרי תחקיר ההטרדות המיניות בספארי ברמת גן, המנכ״ל אורן בן יוסף פורש. בדיוק עכשיו סיימתי 4 שנות עבודה בספארי, וזה אולי מתחיל מהסיבה שבגללה הגעתי לכאן. אני חושב שהמקום המקסים הזה באמת היה צריך חידוש. אני מרגיש צער גדול, ואני מרגיש כעס גדול. אתמול הוא מתייצב מול המצלמות שלנו שעות אחרי שהודיע, פעלתי כאשר זיהיתי בסביבת העבודה התנהגות פוגענית, אשר כללה בין היתר גם הטרדות מיניות של מנהלים בכירים בספארי. היה ברור לי שאשלם מחירים על כך שאיני מוכן להתעלם מאלו שמעלו באמון. עמדתי מאחורי המתלוננות, ואני חושב שזה הדבר הכי חשוב, לאפשר למתלוננות להרגיש שיש פה סביבה בטוחה. לא מיוחד בספארי בלילה. יש לנו חיות ליליות, אפשר לראות שועלי פנק, אפשר לראות את הדורבנים יוצאים החוצה, אפשר לראות את הנמר שיותר פעיר בלילה. בן יוסף היה האיש שהחליט לפתוח תיבה של תרבות קלוקלת, הטרדות מיניות והתאמרות אחרי שנים. כל האווירה הייתה מאוד פלרטטנית. חלק מהמחלקות היו עדיין פוסטרים של נשים עם בגדי ים. הוא היה אומר לי, זה דילדו בגודל כזה, וזה דילדו בגודל כזה, וזה דילדו. דברים בכלל שלא, עד היום אני לא יודעת, אולי זה באמת דילדו. בסיפור הזה הובאו עדויות של נשים. יגאל היום הטריד אותי מינית. איך? הוא הציע לי להתקלח איתו במקלחת החדשה שבנו להם, על היוסטור. נכון, זה לא קל, אבל אני חושבת שמי שצריך להיות לו לא קל זה הצד המטריד ולא הצד המוטרד. בלב התחקיר עמד יגאל הורוביץ, אז הווטרינר הראשי של הספארי, הוא דמות מוכרת מאוד בישראל. יגאל ישב מאחוריי ופתאום אני רואה שהוא מתחיל לעשות לי מסאז'. ולקח לי איזה כמה שניות להבין, ופתאום באמצע המסאז' אני מרגישה שהידיים שלו בתוך החזייה שלי. וירדו למטה, בתוך החזייה. אז הוצאתי אותם. ואז הרגשתי אותם יורדות כאילו בתוך הקולצה בגב לכיוון הטוסיק. אז קמתי. אני חושב שקרה פה מה שקורה בתוך קבוצות קטנות וסגורות, בכתות או בדתות או בקהילות קטנות, שבאמת אנשים מסוימים שמנצלים את המשפחתיות הזאת לאיזשהו סוג של טשטוש גבולות, שמאפשר להם לחשוב שהם יכולים להשתמש בכוח שלהם גם בשביל לנצל את המערכת וגם בשביל לפגוע באחרים. לאחר הבדיקה שקיים והמאבק נגד העובדים שסרחו, בן יוסף מספר כיצד חש לפתע בצד הנרדף. ופתאום אתה מוצא את עצמך מתמודד מול אנשים מקושרים מאוד, חזקים מאוד, עם ידע תקשורתי שלי אין, עם ותק במקום הזה שלי אין. באנשים המקושרים התכוון בן יוסף בין היתר לדוברת הספארי, שאיש התקשורת המקורב אליה, אברי גלעד, ניסה לפעול אצל ראש העיר למען בן זוגה, דוקטור יגאל הורוביץ, הווטרינר הראשי. זה לא כזה משהו שכל אחד יכול... אני לא כל אחד. אני לא פשוט עם. אני איש תקשורת ידוע. יש לי יחסים עם קרמל שמה משנים, ערכתי אותו כל כך הרבה טעמים, אני בתקשורת איתו, אני, זה לא, מה זה פשוט עם? בואי לא נשחק משחקים של סוציאליזם. ניסו להגיד עליי שזייפתי מסמכים, ניסו להגיד עליי שהשינויים הארגוניים שעשיתי גרמו לזה שהטיפול בחיות היו פחות טוב, ניסו להגיד שהשתמשתי או שאפשרתי להשתמש בכספים בצורה לא נכונה. כאן המקום להדגיש, בדיקות שנעשו על ידי הרשויות לא מצאו רבב בהתנהלותו של בן יוסף. מי שחושף שחיתויות, הטרדות מיניות, זה שווה את המחיר? ב-100% כן. ב-100% כן. אני חושב שלהסתכל על אותן עובדות ולראות אותן אחר כך ולשמוע אותן מביעות אמון מחדש בספארי ובמקום הזה, ולשמוע אותן רואות את המקום הזה ממשיך להיות מקום העבודה שלהם וביתן השני, זה מבחינתי היה מרגש מאוד.
ועכשיו הוא מתכנן להמשיך לשליחות ציבורית אחרת. למקום שאפשר לעשות בו עשייה ערכית ומשמעותית, אני חושב איזה הרגשה אני הייתי הולך עם הידיעה שעלה כזה דבר ושאני הפניתי את ראשי ושאני עצמתי את עיניי, עם דבר כזה לא יכולתי לחיות בשום אופן. מדוקטור יגאל הורוביץ, הווטרינר הראשי לשעבר בספארי ברמת גן, נמסר בתגובה. ניתן לומר כי התפטרותו של המנכ״ל בעת הזאת מעידה על חומרת הליקויים שנחשפו ועוד עתידים להיחשף. בעתירתי נגד ועדת בדיקה נוספת, בית המשפט המחוזי קבע כי כתב המינוי של השופטת הבודקת לא היה חוקי, ולכן ההליך נפסל.